במקום של הופעות של שחורים, ושרתי את I Have Nothing של ויטני יוסטון, והם כולם קמו ומחאו לי כפיים. וזה נתן לי כוח ותקווה. אני לא יודע אפילו איך להסביר לך מה הרגשתי. גם עשה לי קצת טוב, כי התגעגעתי למתן. שותף אמיתי לחיי, זה לא לקובי, זה למתן. וקצת היה לי קשה ביומיים האחרונים פה. הלכת לשבור על אלי גיטרות. לא כל כך מסודרת עם הקונספט של התחרות. ולהסתדר אחד עם השני. מה את אומרת, מאיה? את מתרגשת את? וואי, וואי, אני נגנבת. לא האמנתי שזה יהיה כזה חזק. אני כל כך רוצה לזכות בזה. מה קורה, קובי? איך אני עושה את זה שאני מצלם את עצמי? איזה מוזר זה, איזה אף גדול יש לי פתאום, יאללה. איזה בלגן, יאללה. איפה אמא שלי שתעזור לי עכשיו לסדר את הדברים? בוקר טוב, מה המצב? מה איתך? בסדר, תסתכלי עליי רגע. איזה יפה, אתה לא בוקר, יאללה. מה קורה? שיר, אתה מודף אותי היום, אני מרגישה פפרצי. אין לי מה להגיד, אף פעם לא דיברתי למצלמה. אוי, קובי, קובי. אני עוברת פה דברים מטורפים. מאוד נפגעתי, מסמך, והרמתי את הקול שלי. הלכתי אליו וצעקתי עליו על סמך. מצטערת שכעסתי עליו. קשה לי מאוד פה. קשה לי כי המשפחה שלי לא איתי. אני חושבת שקשה לי קצת יותר מכולם. בבוקר אני דיברתי עם הבית, ואמרו לי שהילדה שלי התחילה ללכת. עד שהיא כבר התחילה ללכת, אני לא שם. למי אתה מתגעגע, פסטר? לאימא שלי מאוד. קוראים לה שושנה פסטר, אולי הוא הולך לבקר אותה. אז תבקר אותה, קובי, הוא מתגעגע אליה. קובי, מה המצב? אנחנו יום חמישי. נלך על השטיח האדום. How you doing? So good. מבטיח להישאר. אותו סמך. סמך המצחיק, סמך הפשוט. סמך של העם. למצוא את הזהב האבוד. ככה הפרק, תקרא לפרק שלי. תסתכל כמה כמויות זהב פה יש, אחי. אני מקווה באמת שאני אחזור, אם לא עם זהב, אבל לפחות עם לב זהב לאהובתי. שעמם לי. קובי. אז אני הולכת לעשות לך את ספיישל הבידור עם שרית. אמא עגבניה ואבא עגבניה הולכים ברחוב. אני עולה עם הכיף כזה דבר. ואז הילד שלהם מגיע. בום, על הפרצוף. ארבעה לודאים באוטו. מי נוהג? שוטר. אמא עגבניה מסתובבת ואומרת לבן שלה, קטשופ. לא נראה לי שיש לאלי בדיחה כל כך מצחיקה. קובי! בגלל שאלי נמאס עליה, אז אני מוחצת אותו. Love you, וונקה! תתחיל לחשוב על חדר משלך. נכון. אני ממליץ בית מלון מחוץ לווילה. קובי הוא הזמר הרוק של המזרחיסטים. אני הייתי מגדיר אותו אחרת. צביקה פיק של המוזיקה המזרחית. יש לנו מקום בשירותים. לא יפה. יש הרבה הרבה מה ללמוד. מה אתם מפרגנים לו עכשיו? בגלל שהדלקתי מצלמה, אני מחבא אותה. מחבא את המילים. קובי! אני כמעט בטוח שאין לך ביצים אפילו לעשות רבע ממה שעשיתי. בעצם מה אני חייב לך כל מיני דברים? מי אתה בכלל? יאללה, מה? פאק יו אוף! פאק יו אוף!